לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד השקרים שיש בעולם, והוא השקר של אין דבר עומד בפני הרצון. וכמובן שבכל דבר יש צד של אמת, ונסביר בסוף גם כן מה זה אין דבר עומד בפני הרצון באמת. אבל אף על פי כן, הפעם נדבר על הטעות ועל הפירוש המוטעה של אין דבר עומד בפני הרצון. וכפי שהסברנו יותר מפעם אחת, כל הסבל של האדם בחיים נובע מכך שהוא חי בשקר. הוא משקר את עצמו, לדוגמה, הוא לא יכול לעשות משהו, הוא משקר את עצמו שהוא יכול, ואז הוא מנסה לעשות, וכמובן הוא לא מצליח כי הוא לא יכול, ואז הוא סובל. או לדוגמה, בן אדם לא צריך משהו, ואז הוא משקר את עצמו ואומר, אני צריך את הדבר הזה, ואז הוא סובל, כי אתה באמת לא צריך את הדבר הזה, למה לך להתאמץ להשיג אותו אם אתה לא צריך אותו? אתה סתם סובל. ואחד השקרים שיש בעולם זה השקר של אין דבר עומד בפני הרצון. והעניין הוא שיש הסיסמאות שמשתובבות הן בעולם, זה אם אתה לא מצליח, זה סימן שאתה לא מספיק רוצה. אם התאמצת ולא הצלחת, סימן שלא מספיק התאמצת. וכל מיני סיסמאות כאלה ואחרות, או אם באמת תרצה תצליח, או כל מיני סיסמאות שהן טובות כסיסמאות. אבל אף על פי כן הסיסמאות האלה הן נבובות מתוכן, וכמובן שבסוף נסביר את השורש של הסיסמאות האלה, נסביר מה כן נקודת המבט הנכונה. אבל הנושא הוא די פשוט. כל הסיסמאות האלה גורמות, בהיבט מסוים, גורמות לאדם לסבול, ולו רק משום שהם שקר. כי כל החכמים הכי חוכמולוגים בעולם, עם כל השכל שלהם שאומר אין דבר עומד בפני הרצון, אף אחד מהם לא הצליח לגרום לעצמו לא למות. לדוגמה, בוא נגיד ניקח את נושא החיים והמוות. אם אין שום דבר עומד בפני הרצון, אז למה? אז האם אתה יכול לחיות לנצח? האם אתה יכול להכניס את היד לאש ושהיא לא תשרף? האם אתה יכול לשנות את חוקי הפיזיקה? לא, את זה אני לא יכול, את זה אני לא יכול. רגע, אבל אמרת שאין דבר עומד בפני הרצון. לא, התכוונתי שאין דבר עומד בפני הרצון, זה רק אם. אז למה אתה אומר אין דבר עומד בפני הרצון? למה אתה אומר אם מי שמנסה ולא מצליח זה בגלל שהוא לא ניסה מספיק? זה לא נכון. אתה יכול לנסות עד מחר להכניס את היד לאש ולא להישרף, היד שלך תישרף, לא יעבוד לך. אתה יכול לנסות עד מחר לא לאכול, ואתה תמות ברעב, לא יעבוד לך. ניקח את כל החוכמולוגים האלה שאומרים אין דבר עומד בפני הרצון, נכניס אותם לחדר סגור בלי אכילה ושתייה, ונגיד להם עכשיו בכוח הרצון שלכם תחיו. תחיו. הרי לא צריך לאכול ולשתות, אז בכוח הרצון תחיו. ודבר נוסף, העניין הזה של אין דבר עומד בפני הרצון הוא טעות מאוד סיבה, כי גם מי שאומר אין דבר עומד בפני הרצון, אם באמת אין דבר עומד בפני הרצון, אז למה אתה לא מאושר? הרי כל מה ש... זאת אומרת, בן אדם עכשיו אומר שהוא אומר אין דבר עומד בפני הרצון, אם תרצה תצליח. אוקיי, עכשיו נשאל אותו שאלה פשוטה. האם אתה חושב שאתה יכול להרגיש יותר טוב? כן, כל אחד חושב שהוא יכול להרגיש יותר טוב, יפה. אז אם אין דבר עומד בפני הרצון, למה שלא תרגיש את הטוב המקסימלי? הרי אתה כל חייך מנסה להרגיש יותר טוב ויותר טוב ויותר טוב ויותר טוב, ואין דבר עומד בפני הרצון, נכון? אז בוא נראה אותך מצליח להביא את עצמך למצב שבו לא תרצה להרגיש יותר טוב, שבו לא תפחד להרגיש פחות טוב. תביא את עצמך למצב שלא לך רצון עצמי בכלל, תביא את עצמך למצב שבו הכל יהיה טוב בעיניך באותו מידה. האם אתה יכול? לא, אני לא יכול, אני כן יכול. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, הבן אדם צריך להיות מדויק בדברים, ואין דבר עומד בפני הרצון, זה סיסמה שמדחדכת אנשים, כי בפועל יש דבר עומד בפני הרצון, ולא משנה מה תעשה, הקיר או האש לא תשתנה בגלל שהרצון שלך יחליט שהיא תשתנה. האש תמשיך לשרוף אותך, ואתה צריך לאכול, ואתה צריך לאכול, ואתה צריך לשתות, ואתה צריך לנשום. אם אין דבר עומד בפני הרצון, נראה אותך לא נושם, נראה אותך לא נושם. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שהמיתוס הזה שאומר שאם אתה תרצה אתה תצליח, הוא מיתוס טיפשי ונאיבי, שאנשים אומללים, אין להם את האומץ להגיד אנחנו לא יכולים, אין להם את האומץ להגיד אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים עצמנו, אז הם ממציאים מיתוסים, אומרים לא, אתה יודע למה לא הצלחת? כי אתה לא רצית. מה לא רציתי? אתה לא יכול? מה, אתה לא מסוגל להודות שאתה לא יכול? אתה לא מסוגל להודות שאתה רוצה ואתה לא יכול? האדם מפחד להרגיש רע, הוא מפחד להגיד כן, אני רוצה ואני לא יכול. הוא מפחד, אז מה הוא עושה? הוא מתחיל להמציא שקרים. תראה אם אני אתאמץ יותר, אם אני אתאמץ פחות, לא יעזור לך. תתאמץ כמה שאתה רוצה, אתה תמות בסוף. לא יעזור לך כלום. והאדם שהוא פחדן, והוא מלל ומסכן, כי מה לעשות? הוא פחדן, לא באשמתו, פחדן, פחדן. הוא פחדן, הוא מפחד להגיד, תראה, אני רוצה ואני לא יכול. כי זה יעשה לו רע, כי אז הוא מודה על האמת שהוא גם רוצה וגם לא יכול. לכן הוא אומר, תראה, אני רק לא רוצה מספיק, אם אני ארצה וכו' וכו', בכל מיני סיפורים ועניינים. ובן אדם לא צריך להיות פחדן ולא צריך להמלל את עצמו, כי ברגע שהוא משקר את עצמו ואומר תראה אני לא מספיק רוצה ואם הייתי רוצה הייתי משיג את זה,
בזה בעצם בן אדם משקר את עצמו, ואז הוא בדיכאון, כי בתוך תוכו הוא יודע את האמת שהוא לא באמת יכול להשיג את זה. זה כמו שבן אדם, שהוא היה ילד, הוא חשב שהוא יכול לרחף באוויר, ושהוא גדל הוא גילה שהוא לא יכול לרחף באוויר. אז בן אדם לא יכול להגיד, כן, אם אני ארצה, אז מה אז? אתה יכול לעוף כמו ציפור בשמיים? אתה יכול לא לנשום מתחת למים כמו דג? אתה לא יכול. לא יעבוד לך, כמו דג ממש אתה לא יכול. לא יעבוד, מה שלא תעשה, לא תצליח להיות כמו דג. אתה חייב לשים על עצמך את בלוני החמצן, לא יעבוד לך. וכאשר בן אדם משקר את עצמו ואומר, ומתכחש לאמת ולא מסתכל על הדברים כפי שהם, כן, אני רוצה את הדבר הזה ואין את הדבר הזה. כי אם בן אדם כן מסתכל על האמת בעיניים, אומר אני רוצה, והדבר הזה לא אפשרי, הדבר הזה יגרום לו, אם הוא באמת מבין שהוא רוצה, והוא באמת מבין שהדבר לא אפשרי, בעיקרון, כאשר ברור לך שהדבר לא אפשרי, אתה מפסיק לרצות אותו. ואז במילה הוא לא חסר לך, כי אתה באמת לא רוצה אותו. אבל, אם אתה משקר את עצמך, ואתה אומר, כן, הדבר הזה אפשרי, למרות שהוא לא אפשרי, זה גורם לך לסבל. כי אם אתה אומר על דבר שהוא לא אפשרי, שהוא אפשרי, זה גורם לך לרצות את הדבר הזה. וכאשר אתה רוצה את הדבר הזה, אתה ממשיך לסבול, כי אתה לא באמת יכול להשיג אותו. אז למה לך לשקר ולהגיד, כן, אם אני רק ארצה, תרצה עד מחר, לא יעבוד לך. מי, מה, לא יעבוד לך הדבר הזה. וסתם נקודה למחשבה, אותו אחד שאמר אין דבר עומד לפני הרצון, למה הוא אמר את המשפט הזה? כי באמצעותו הוא רצה להשיג משהו. אז אם אין דבר עומד בפני הרצון, למה בכלל להגיד את המשפט הזה? תשיג את מה שאתה רוצה בלי להגיד את המשפט הזה. ועכשיו אני אתן את נקודת מבט ההפוכה לגבי אין דבר עומד בפני הרצון. ויש פה הרבה מאוד עומקים, ואני אתן נקודה. הנקודה הראשונה היא שכן, אין שום דבר עומד בפני הרצון בתנאי שזה רצון אמיתי. מה זאת אומרת רצון אמיתי? וכשאני אומר אין שום דבר, הכוונה כן, גם לחיות לנצח. אם באמת תרצה לחיות לנצח, אם תרצה להיכנס לאש, אם תרצה לא לאכול או לשתות, כל מה שתרצה, תרצה לשנות את חוקה הפיזיקה, תרצה להוזיז את השמש, מה שבא לך, אתה יכול לעשות. בתנאי שהרצון יהיה אמיתי. מה זאת אומרת רצון אמיתי? רצון אינסופי. רצון אינסופי פירושו שאתה רוצה את הדבר בכזאת עוצמה חזקה עד שאתה לא רוצה שום דבר אחר נוסף. זאת אומרת, אם אתה רוצה את הדבר ותוך כדי זה אתה רוצה עוד משהו, סימן שאתה לא באמת רוצה את הדבר הזה. וזה התנאי היחיד, אתה רוצה שבאמת שום דבר לא יעמוד בפני הרצון, אין בעיה. נראה אותך עכשיו להביא את עצמך למצב שבו כל הרצון שלך מרוכז רק בדבר אחד, שאתה כל כך רוצה את הדבר הזה, עד כדי כך שאתה לא, תוך כדי שאתה רוצה אותו, אתה לא רוצה לחיות, אתה לא רוצה כלום. רק רצון אחד, תבחר רצון אחד, וכל כולך תתמקד ברצון הזה. בכל מקרה, זה נקודת מבט אחת שאותה צריך להרחיב בפעם אחרת לגבי אין דבר עומד בפני הרצון, שאם זה רצון אין סופי באמת, אז אין שום דבר עומד בפני הרצון. אבל הבשורה הטובה החשובה יותר זה שבאמת אין שום דבר עומד בפני הרצון. ולמה אין שום דבר עומד בפני הרצון? כי מצד האמת, החיים מושלמים כפי שהם כרגע. זאת אומרת, מה זה רצון? רצון זה חיסרון, בן אדם אומר חסר לי משהו. עכשיו, אנחנו אומרים לו, תקשיב, אין דבר עומד בפני הרצון, אם תרצה תוכל למלא את החיסרון שלך, והדבר הזה הוא נכון. כי מצד האמת הפנימית, אם בן אדם יבין את המציאות, הוא יגיע למצב כזה שכל הרצון שלו יתבטא לגמרי, כי הוא יבין מה טוב במציאות, והוא יראה את השלמות שיש בכל דבר ובדבר, וממילא הרצון שלו יתבטא לגמרי. וכאשר הרצון שלך יתבטא לגמרי, ממילא לא יהיה שום דבר שעומד בפני הרצון שלך, כי אין לך כבר שום רצון. וזה הנקודה הכי חשובה בסיפור, שבשורש של המציאות אין דבר עומד בפני הרצון, כי שם זה ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, כי שם כל דבר כולל בתוכו את כל שאר הדברים, והכל זה אחד, ואין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, וממילא לא שייך להגיד הרצון, יש משהו שעומד בפני הרצון, כי זה הכל אחד ממש. ונסכם ונאמר, הפירוש הפשוט של אנשים, אין דבר עומד בפני הרצון, אם אני ארצה אני אשנה את המציאות, בפירוש הפשוט, מה שאנשים מבינים זה לא יותר מאשר שטות מוחלטת שמאמללת אותם. כי בן אדם לא יכול לעשות משהו, תגיד את האמת שאתה לא יכול, אל תגיד סיסמאות. אם תרצה תצליח, לא, אתה יכול לרצות עד מחר, אתה לא תצליח, מה לעשות? אתה מוגבל, מה לעשות שאתה מוגבל? אבל אף על פי כן, מי שיתבונן אל תוך המציאות בשלמות ויעשה את זה ברצון אינסופי באמת להבין את המציאות, הוא יגיע למקום של אין דבר עומד בפני הרצון, ואז הוא יגלה שבאמת הרצון שלו שלם בשלמות, ויש בזה עוד הרבה עניינים, אבל נסכם ונאמר שיהיה לכולם המשך יום שבו לא יהיה לאדם שום רצון שעומד בפניו, אלא האדם יהיה בעל בחירה חופשית מלאה לבחור את כל מה שהוא רוצה.